משתדלים להתחיל ממש, זה כבר 6, כן? לא חסר לנו מישהו? חסרים. מה עם שלי? עוד לא פה. שלי, זהו, כן. כן? שלי ויהודית? יהודית תבוא בעוד 10 דקות, היא אמרה. והיום מצטרף, אמר לי אפרים, מישהו חדש. כן, אני מקווה שהוא יצטרף. יוסי גלנץ. יוסי גלנץ. אני כבר חוזרת, עוד רגע. יוסי גלנץ, אוקיי. טוב, אנחנו מתחילים עם איזו הקדמה קטנה, שבה אני רוצה להשלים משהו שמתבשל בשיעורים האחרונים, שאנחנו דיברנו לא מעט, הזכרנו מונח יידיש היברו בילינגואליזם. הדו-לשוניות יידיש עברית הוא עניין שצריך להדגיש אותו ולהוכיח אותו. אני מנסה בשיעורים האחרונים להגיד שלשון יידיש וספרות יידיש ותרבות יידיש איננה שלמה בלי השפה העברית וכמובן בלי התרבות העברית. והדבר הזה בא לידי ביטוי, כמו שראינו אצל מנדלה, באחוז לא קטן של מילים מן הקומפוננט העברי בתוך היידיש שלו. אבל זה קיים לא רק אצל מנדלה, זה קיים עד היום. נכון, תלוי מי מדבר יידיש. אם מדבר יידיש אדם שלמד גמרא או שלמד בחדר, אז האלמנט העברי, הקומפוננט העברי, יהיה יותר גדול. אם מדבר יידיש מישהו שבא, נגיד, מתרבות של תנועת הבונד, כן, התנועה הסוציאליסטית האנטי-ציונית, וזאת שדגלה בהתיישבות היהודים בארצות שהם נמצאים שם, ללא כל שאיפה לעלייה לארץ ישראל, אז היידיש שלהם יהיה עקר מבחינת קומפוננטים עבריים. אני אתן דוגמה, אני כל הזמן אומר, בדידי הווה עובדה, זה קרה איתי, כאשר באחד הקורסים שלי באוניברסיטה העברית, הצטרפה תלמידה שבאה מניו יורק, ובניו יורק היא נולדה שם והיא למדה בבתי ספר של הבונד. אז היא יושבת בכיתה, ואנחנו למדנו באמת יידיש למכינות, זאת אומרת טקסטים כמו אלה שאנחנו מנסים לקרוא בימים אלה, ואני ראיתי שהיא מבינה יידיש מצוין, חוץ ברגע שהופיעה מילה עברית, כאילו מסך ברזל ירד מול העיניים שלה, והיא לא ידעה על מה מדברים. כי בבתי ספר של הבונד בניו יורק, הם עשו עברית יוק. לא התייחסו לשפה הקלריקלית הזאת במרכאות, כן? והיא לא ידעה עברית בכלל, ואפילו לא את הקומפוננט העברי בתוך יידיש. וזה מבחינה היסטורית ותרבותית סילוף, דבר לא נכון מבחינה היסטורית, מכיוון שיהודים בכל התקופות העברית הייתה קומפוננט אינטגרלי של היידיש שלהם. ועל כך אני רוצה להביא הוכחה ניצחת, מה שאומרים an absolute proof. באקדמיה ללשון העברית, בשנות ה-60, במחצית השנייה של שנות ה-60, החליטו, אז בקושי התחילו להשתמש במחשב, והחליטו שהם מכניסים
למחשב כל כתבי מנדלה מוכר ספרים בעברית, וכל כתבי מנדלה מוכר ספרים ביידיש. ומי שהיה אז, זיכרונו לברכה, אני חושב שהוא כבר לא חי, מי שהיה אז האחראי למדור של ספרות עברית מודרנית, בא ללמוד אצלי שפת יידיש, והוא היה תלמיד שלי, נדמה לי אפילו יותר משנה אחת, בקורסים ללשון. הוא היה ידען גדול בשפה העברית, ותוך כמה שנים באקדמיה ללשון העברית עשו קונקורדנציה ביידיש של כתבי מנדלה, וקונקורדנציה בעברית של כתבי מנדלה. מה זאת אומרת קונקורדנציה? כרכים שלמים, איפה שכל מילה, נגיד בעברית, מופיעה בתוך משפט מתוך כתבי מנדלה. זאת אומרת, בקונקורדנציה של כתבי מנדלה בעברית, כל מילה מופיעה בקונטקסט של משפט של כתביו. ואותו הדבר עשו בקונקורדנציה של כל כתבי מנדלה ביידיש. ואז היה להם באופן מתמטי, מכני, לא בספירה של בן אדם, כמות המילים שמנדלה מוכר ספרים כתב בעברית, וכמות המילים סיפר לי אז הממונה על העניין כולו, הוא סיפר לי שמנדלה כתב 1,500,000 מילים בעברית. ותנחשו כמה מילים אמר לי שמנדלה כתב ביידיש. בבקשה, השערה. לא יודע. אני יודע, לכן אני אומר, השערה, estimate, ממה שאתם יודעים או לא יודעים על כתבי מנדלה ביידיש. 2 מיליון. 2 מיליון. זאת אומרת, אתה חושב שביידיש הוא כתב יותר מאשר בעברית. כן. כן, עוד מישהו? אני לא אענה אתכם יותר מדי. אז התשובה הייתה שמצד אחד מנדלה מוכר ספרים כתב 1,500,000 מילים בעברית, וביידיש הוא כתב 1,500,000 מילים ביידיש. וזוהי ההוכחה האבסולוטית שמנדלה היה סופר דו-לשוני, כן? כי בשתי השפות כתב כמות דומה, אבל יש עוד הוכחה איך מנדלה הרגיש לגבי הדו-לשוניות של שתי השפות, היחס בין שתי השפות. באחד הזיכרונות על מנדלה מוכר ספרים, וכמו שאמרתי לכם בפעמים קודמות, הרבה אנשים כתבו זיכרונות, מה הם זוכרים ממנדלה שהכירו אותו אישית, אז באיזשהו מקום מצטטים את מנדלה שאמר שיהודי נושם בשתי הנחיריים, כן? נחיריים. אחת זה יידיש ואחת זה עברית. וכדי לנשום, כן, לחיות עם אוויר, הוא צריך לנשום בשתי השפות. טוב. עכשיו שיש לנו טקסט יותר ברור, כולכם רואים אותו? כן, מצוין. יופי. אז אנחנו סיימנו, אם אני זוכר, בעמוד השני של הקדמת מנדלה מוכר ספרים, בעמוד השני, הפסקה השנייה, אם אני לא טועה. כן? כולכם הגעתם? כמה אתם עכשיו? כן. עם אפרים, כמה אתם?
כרגע 4. יש עוד... יהודית לא הצטרפה. כן. היא תגיע עוד מעט, 5, חסרים עוד 2. נכון. שלי לא פה, וגם... שלי ויוסי שאמר שהוא מצטרף. נכון, עוד לא פה. כן, נכון. ולא הצטרף. נכון. הוא דיבר איתך, אפרים? הוא דיבר איתי לפני כמה ימים, אבל היום הוא לא התקשר אליי עדיין. אוקיי, ומאיפה הוא? מתל אביב? רמת גן. רמת גן, ומה, אתה שאלת אותו מה הקשר שלו ליידיש, למה הוא מצטרף? כן, כן, בהחלט. הוא למד בכמה קורסים, גם קורס קיץ ביידיש בתל אביב. הוא מורה באיזה תחום אחר, אני לא יודע בדיוק באיזה תחום, אבל הוא מתעניין. בתיכון? בתיכון? כן, כן. בתיכון. אוקיי, בסדר. אז אנחנו ממשיכים עם הטקסט של מנדלה. חוץ ממנה שהיא רוצה תמיד לתת מקום לאחרים גם, והיא צודקת, אז מי? אנה, דיברת? כן, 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 אבל אני לא יודע איפה אני... הפסקה השנייה בעמוד השני, אם אני לא טועה. כן, וגביס. פה? אני לא יודע... איך זה מתחיל? אפרים, איפה? הפסקה השנייה, אפרים, בעמוד השני. כן. איך זה מתחיל? ככה, יש... מתחיל, אני לא יודע איפה מתחיל. כן, מיד אני אגיד לך. אנחנו קראנו מנדלה הייסיך, וזה קראנו את הפסקה הזאת. השנייה. נכון, ואחרי זה, הפסקה הזאת נגמרת בנור ניש דוס בידיך אויסן. בדיוק, ואז מתחילה פסקה חדשה. דרמית, עכשיו. נכון. דרמית עכשיו, כן? כן. אוקיי, כן. דרמית allein, aber ist man noch nicht יוצא. יוצא. יצא. יוצא, כן. יוצא. noch der Dosiker erster שיילה. שאלה בעברית, אבל ביידיש שיילה. כן, שיילה, נכון. הייבן בי יידן. לא כתוב די. הייבן די יידן. כן, לא, הייבן ביי. ביי. סליחה. אני לא רואה. בית יידן sich erst on zu schitten. כן. allerlei מיני שאלות. מי יש? את פה. בבקשה, תקראי עוד פעם 3 מילים בערך, ונתחיל לתרגם. עוד פעם ביידיש, כן. דרמית. דרמית allein. לא כתוב עליין. עליין. רגע, האם יש פתח תחת שני היהודים? עליין. עליין. לא משפט ביהודי, עליין. עליין. עליין, אמרנו. שני יהודים בישראל. דרמית עליין. עליין, aber ist man noch... לא, אחרי המילה עליין, מה כתוב? is. אמרת אובר. עליין. אחרי עליין, מה המילה שבאה? עבר. לא כתוב עבר. מתחת לאלף יש קמץ. עובר. כן, אני לא רואה, כן, is קמץ. אם אתם לא קוראים נכון, אני לא אתן לכם להתקדם. כן, עובר, קמץ. עובר, is man noch nicht... יוצא, עד פה. יוצא. דרמית עליין. תני לי לחזור. דרמית עליין עובר, is man noch nicht יוצא. יוצא. איך את מתרגמת דרמית עליין? דרמית עליין. מה זה דרמית?
דרמית, שכחתי. לא צריך לשכוח, צריך לנתח את המילה כמו תולעת, יש דר ויש מיט. מית, כן, ואמרת מית, שדרמית, תשמעו, מית, רד, מית, avec, with. כן, אבל מה זה דר? There is the dos. כן, דרמית זה כמו מיט דר או מיט דם. דרמית, עם זה, עם הדבר הזה, כן? אני חוזר, דרמית זוהי קונטרקציה של שתי מילים, מיט ודר. מיט דר או דרמית, מיט דם, ביחד עם זאת, עליין. עליין, it's לא, את קופץ, כן. עליין. ביחד, רגע, תשמעי. ביחד עם זה alone, ביחד עם זה לבד, רק עם זה, התרגום המדויק יותר, דרמית עליין, רק עם זה, כן? זאת אומרת, עם כל מה שהוא אמר קודם, רק עם מה שהוא אמר קודם, is men noch nicht, אובר. אבל, אז ככה, אפשר היה לבנות את המשפט ולהתחיל אותו, אובר, דרמית עליין, אבל, אובר, אבל, דרמית עליין, רק אם זה מה שאמרתי קודם, is men noch nicht יויצה. מה זה יויצה? שכחתי. את לא זכרת אפילו, כי זה בא מתוך אלמנט בעברית, כן? וזה קיצור של ביטוי שלם, הביטוי בעברית זה, מישהו יודע? זה מילה אחת מתוך ביטוי שלם. מה הביטוי השלם בעברית, בלה? ביטוי של מה? של המילה יויצה. יויצה זה רק מילה אחת. יוצא לידי חובה. בדיוק. הביטוי הוא יוצא לידי חובה. מה פירוש הביטוי יוצא לידי חובה? למה הכוונה בעברית? מסמן וי על איזה משימה. ממלא את חובתו. בכיוון הזה, כמובן, יוצא ידי חובה, זאת אומרת, יהודי, כי מנדלה מדבר איך יהודי מתנהג, יש דברים שבהתנהגותו המילולית, בהתנהגותו בכלל ובהתנהגותו המילולית, כן? צריך להתנהג כך שהוא ממלא את חובתו, יוצא לידי חובה. זאת אומרת, הוא ממלא את מה שיהודי חייב לעשות. עכשיו, מה אומר כאן מנדלה? אבל, הוא אומר, מה שאמרתי קודם, כן, כל מה שאמרתי קודם, כל מה שסיפרתי, כן, כדי להציג את עצמי, אובר דרמית, אבל אם זה מה שאמרתי קודם, איך הוא אמר ביידיש? איזמן נישט יויצה, איך הוא אומר בדיוק? איזמן נוך נישט יויצה. איך? נישט יויצה. לא, לפני נישט. נוך. עוד מתקודם. מן, איזמן נוך נישט יויצה. אז זה בא הפועל. איזמן נוך נישט יויצה, כשאדם מציג את עצמו, לזה הוא מתכוון, עדיין אדם לא יוצא ידי חובה, הוא לא ממלא את חובתו, כיצד אדם צריך להציג את עצמו. אז כאן אתם רואים סיבוך שלא קשור בהבנת המילים, אלא בהבנת התרבות. כשהאדם שואלים אדם, מי אתה? יש חוקים מסוימים שאדם צריך למלא כדי להציג את עצמו עד הסוף. עוד מעט נראה מה הם
הצעדים, מה הם הצדדים שאדם צריך להתייחס אליהם כדי להציג את עצמו ככה שאפשר להגיד שהוא יוצא ידי חובת הצגת עצמו. תגידו לי, זה מסובך מה שאני אומר? זאת אומרת, האם אני מסביר את עצמי? נו, תגיד, אל תתביישו, אם זה לא מספיק ברור. כן, אתם שומעים אותי? כן, שומעים. למה אתם שותקים? או שאני ברור מספיק, ואתם מבינים מה אני מתכוון, או שלא. אם תגידו לא, אני לא אקבל את זה כעלבון, אלא אני אבין שלא הסברתי מספיק, או שהנושא מסובך יותר מדי. נו, בואו אני אנחש ככה. אני מתחיל מבלה, שהיא גמרה ימי ביידיש. בלה, אני מניח שהיא מבינה מה שאני אומר. אני מבינה, כן. מכיוון שהיא גם ידעה מה זה יוצא ידי חובה. אנה כן? לא יודעת על מה אני מדבר. זה נכון? נכון, אבל אני חשבתי יועצה, אני לא הבנתי בעברית יועצה. To go out and be free from any duty. To do your duty. When you do your duty, you go out of it. You have no more duties to do. יוצא, כן? יוצא ידי חובה. זה הביטוי בעברית, תרשמו לכם, למי שלא מכיר. אדם שיוצא ידי חובה, כן? למשל, שואלים אותי מי אתה, ואני בא ואומר, אני יחיאל שיינטוך, ואני לא אומר מי האבא שלי, לא מי האמא שלי, לא איפה נולדתי, אז אני לא יצאתי ידי חובה, כי יהודי צריך להסביר את כל הדברים האלה. זה מה שמנדל יגיד אחר כך. טוב, בסדר. וייטר? וייטר. יהודית הצטרפה אלינו, יש לנו איזושהי... יהודית, סליחה שאני קוטע אותך, יהודית, הייתה בעיה עם הכישורים או משהו כזה היום שלא הצלחת להיכנס? לשיעור? אתה שואל אותי? כן. כן, גם הסיסמה וגם המספר לא עבדו. רגע, ומה כן עבד בסוף שכן הצלחת להיכנס? הקישור הארוך ששלחת לי השני. הקישור האחרון ששלחתי לך כן עבד? טוב, אז אני אשלח את זה. כן, הוא היה יותר ארוך. הוא אוקיי. היה יותר ארוך. אבל הוא כן עבד. אנחנו לומדים. אוקיי. סליחה. שלום לכולם, אני מתנצלת. שלום, יהודית. שלום. הייתי בשיעור עם נתי כהן. כן. האם נכנסת רק עכשיו, או שמעת משהו על היועצת? רק עכשיו. טוב, יצטרכו להסביר לך קצת. כן, בסדר. אנה, תמשיכי אחרי... כן, weiter. 2-3 מילים. איך? Noch der Dosiker Scheile. Noch der erste Dosiker. עד פה. Noch der Heiben. לא, את לא שמעת אותי. תעצרי בשיילה. סטופ. Scheile. Noch der erste Dosiker Scheile. איך את מתרגם? noch der more this Dosiker... לא. noch זה לא the more. פה המילה noch זה אחרי. אחרי, נכון? noch der Dosiker Scheile. noch der erste Dosiker Scheile. The first question. After this Dosiker. After this first question. נכון. מהי ה-first question? ששאלו את מנדל מה שמך,
כן. אז מה שהוא אומר, שאחרי שאתה עונה מה השם שלך, כדי לצאת ידי חובה, אתה עוד צריך להוסיף עוד תשובות. אז מי רוצה להמשיך מהטקסט שאנה קרא? אחרי שיילה. בלה יודע הכל. אוי, לא, לכן בלה צריכה להיות אחרונה. כן, לפני בלה. יש מישהו? לא. אם אין מתנדבים, אז בלה תבוא, אבל היא מעדיפה שתשתתפו, כן. אני רוצה לבדוק שהכל בסדר. כן. כן, אפרים, אולי תיקח את הטקסט הלאה, באותו משפט. רגע, אני מנסה לוודא שיוסי רוצה להצטרף עכשיו, אבל אני אנסה במקביל. טוב, רצוי שמי שיכול יצטרף בזמן, מי שיכול. אם אתה בשיעור אחר זה משהו אחר, כדי שלא יהיו לנו הפסקות. זהו, כדי שלא יפסק אותה. לכן אני מעדיף שכרגע יקרא מישהו אחר, בשביל שאני אעזור לו להצטרף אם יש צורך. אוקיי, יהודית. אין לי ברירה, אני עוד נושפת ונושפת מרוב מאמץ, אבל אני אעשה את זה. אוקיי. Haben bei Jeden sich erst anzuschütten, allerlei מיני שאלות. עד פה. אז אחרי השאלה הראשונה, מה שמכם, כן? שיהודי שעונה רק מה שמו, לא יוצא ידי חובה לתשובה, אז אחרי השאלה הראשונה הזאת, haben זיכרון bei Jeden schieten allerlei Scheines. מיני שאלות. haben זיכרון bei Jeden schieten. תרגום. מה הפועל? מה הפועל? on schieten. לא, on haben. פה זה היה מאוד טריק. haben bei Jeden, אוקיי. on haben schieten. on haben. הפועל הפריפרסטי, שתי מילים, עם אחת שיש לה פרפיקס, on haben schieten. Es hebt sich on schieten. כן? Ich heb sich on schieten. Du hebst sich on schieten. Sie, die Scheiles, heben sich on schieten. תרגום? מתחילים לשפוך כל מיני שאלות. אוקיי, המילה שיטן, תרגמת נכון, זה לשפוך, אבל בשפה העברית אין הבדל בין לשפוך נוזלים או לשפוך מוצקים. ביידיש מבדילים, אם אתה שופך מוצקים, זאת אומרת אבנים או דברים שהם לא מים, אז אומרים שיטן. זאת אומרת, מתחילות להישפך כל מיני שאלות, אבל ביידיש אנחנו לא יכולים להגיד, haben זיכרון גיסן, להישפך, כמו בעברית מים, נוזלים. ביידיש שיילס, haben זיכרון שיטן, מתחילות להישפך שאלות או קושיות, כאילו הם היו אבנים או דברים קשים, כי שיילה זה לא איזה נוזל זורם, שיילה זה דבר מוצק שמתקיל אותך, שמעמיד אותך בפני מכשול. כנראה בגלל זה, השיילה, שיילס שיטנזיך, ולא אומרים שיילס גיסנזיך. בסיכום, מנדלה אומר, זה שאתה עונה מה השם שלך, לא יצאת ידי חובה, ומיד אחרי זה, כדי לצאת ידי חובה, עדיין זה ששואל לשמך, הוא רוגם אותך באבנים, וזורק עליך עוד שאלות,
ואתה עוד לא יוצא ידי חובת הזהות שלך, התשובה על מי אתה. ועכשיו נראה מה השאלות הבאות. אז יהודית קראת קודם, נכון? אז עוד משפט. allerlei מיני שלס. שיילס. שיילס ויש טייגר, למשל. כמו למשל. כן. Von wann משפט. ist er Jid? סליחה, לא שמעתי. Von wann ist er Jid? אז הנה שאלה אחת. פונבנן איזאיד, תרגום? מאיפה יהודי? כן. מאיפה באת? עכשיו תשימו לב, פונבנן איזאיד למעשה זה פונבו איזאיד, אבל לפני מילת יחס פון, שכבר ראינו באחד השיעורים, המילה וו משתנה קצת, במקום וו פונבנן. מאיפה יהודים? מאיפה יהודים? הוונן קשור לוו, אחרי מילת יחס. עוד משפט קצר. רק שנייה, יש לי שאלה בבקשה, אבל יש פה תוספת שלא ברור לי למה היא נצרכת. פונבנן is אסאיד. אסאיד. פונבנן is אסאיד. אם לא היה אייד היה במובן, אבל אם יש אייד לא ברור בשביל מה צריך אס. יפה, שאלה מצוינת, ואני מתחנן בפניכם. אל תקלו עליי ותשאלו, אם אני יודע לענות מה טוב, אם לא, אז גם טוב, שנדע שיש בעיה. פונבנן איזאיד אפשר בהחלט לשאול, והתרגום בסדר. אפשר גם להגיד פונבנן איז אסאיד. האס הזה, אני התייחסתי אליו לפני כמה שיעורים, ואמרתי שלאס הזה יש שני תפקידים. או שהוא בא בשם נושא המשפט, כן? בשם נושא המשפט, כמו למשל, האדם, אני מחפש דוגמה, כן? אם אני אומר, אס גייט ארגן, כן? למעשה הנושא הוא ארגן גייט, גשם הולך או יורד. אס גייט זה כאילו חזרה על הנושא, כאילו לחזק את הנושא, כי אני יכול להגיד, ארגן גייט, אני לא צריך את האס. האס, עד כמה שאני יכול להסביר, כן? זה מין חיזוק לנושא. פונבנן איזאיד זה בסדר, פונבנן איזאיד גם בסדר. האס זה כאילו במקום היד, אבל היד קיים, אז בשביל מה צריך את האס? נכון. אז כל מה שאני יכול להגיד כדי לחזק את הנושא. Professor, אותו דבר, was macht der Jede? אותו דבר מה? Was macht der Jede? ווס מחטס היד אפשר להגיד, וווס מחט היד. אותו דבר. כן. האס הזה, אם יש לכם מילון, אולי הלינגוויסטים מגדירים אותו בצורה אחרת, תחפשו את המילה אס במילון, אם יש לכם, ונראה, נגיד אצל ויינרייך, כן? איך הוא מגדיר אותו. אתה צודק, אפשר להגיד ווס מחט היד, ווס מחטס היד. כן. פרופסור, אני חוזרת לשוילה. שיילה, אבל אנחנו בוורשו, אנחנו מדברים פרגה. כן, אז בשיעור הקודם... What is the difference, שיילה and פרגה? אוקיי, בשיעור הקודם אני הסברתי, ואני מסביר עוד פעם, כי אתם לא חייבים לזכור כל מה שאני אומר. אז טוב שאת שואלת. הפרגה
זוהי שאלה כפשוטה. השיילה זוהי שאלה בענייני הלכה, בענייני מצוות, בעניינים קשים שצריכים הסבר מעמיק יותר. בסדר? בסדר, תודה. זה עוזר? זהו. אם אני הולך לרב, אני לא אגיד לו, הרב, הורב, יחכום היחפרג נפרגה. זה לא מכבד את הרב. אני אבוא לשאול אותו, יחכום היחפרג נשיילה. מדוע? כי הרב הוא מומחה למצוות ולהלכות, כן? ולכן אני בא להתייעץ איתו לא בעניינים של יום פשוטים, כן? כי כדי לשאול אותו שאלה פשוטה, אני יכול לשאול מישהו אחר. אני לא צריך. סיפרתי לכם את הסיפור על יהודי אמריקאי, אולי סיפרתי, אבל אולי אתם לא זוכרים. אם אתם זוכרים, אז תגידו לי, יהודי אמריקאי, כן, קנה קדילק. והוא יהודי אמריקאי. הוא לא מכיר את כל 613 המצוות. אז הוא רוצה להתפאר, כן, ולהראות שהוא יהודי. אז הוא חושב, בלי לשאול רב, הוא חושב, נו, אני יהודי, אני צריך לשים מזוזה בקדילק. אז הוא בא לרב אורתודוקסי. סיפרתי לכם? לא זוכרים. הוא בא לרב אורתודוקסי, והוא בא, אדוני הרב, קניתי קדילק, אני יהודי, אני רוצה לשים מזוזה, איפה לשים את המזוזה בקדילק? שואל אותו הרב האורתודוקסי, מה זה קדילק? הבין היהודי האמריקאי, שמהרב הזה לא יבוא לו שום עזרה, אז הוא הולך לרב רפורמי. והוא מספר אותו סיפור לרב רפורמי, אדוני הרב, קניתי קדילק, כן, ואני יהודי, ואתה יודע, יהודי, כן, אני רוצה לשים מזוזה. שואל אותו הרב הרפורמי, מה זה מזוזה? אז לי יש עוד סיפור על קדילק. כשקנינו קדילק בארצות הברית, אז בא הבן דוד ואמר, אתם יודעים מה זה קדילק? אמרנו לו, קדילק. הוא אומר, it's a Jewish canoe. רגע, על זה יש לי סיפור עוד מארגנטינה. בארגנטינה, על קדילק, כשמישהו קנה אוטו מודל אחרון, איך קראו לו בספרדית? Se compró un bote. הוא קנה לו קנו. שאלו, למה, מה זאת אומרת? אמרו, זה פשוט מאוד, כי כל אלה שאין להם, הם כאילו טובים בים. בים החיים. אוקיי, אז איפה היינו? פונטנן סעיד. אוקיי. רציתי להוסיף קצת למה שאנה שאלה. אנה שאלת לגבי שיילה ופרגן, נכון? נכון. אז אני פשוט זוכר איזשהו משהו מאוד מעניין, הרי בגלל שביידיש יש מילים שבאות גם ממקור עברי וגם ממקור גרמני וממקור סלאבי, אז בעצם המילים יכולות להיות עם ניחוח שונה. למשל, המילה גייבה, גאווה בעברית, גייבה. אז עכשיו, יש שטולץ. עכשיו, אז שטולץ ביידיש זה גאווה רגילה. גייבה זה משהו שהוא עם קונוטציה שלילית, נגטיבית. אז גם זה גאווה, אבל בגלל העושר הזה ביידיש מאפשר לעשות קונוטציות שונות. זהו, זה מה שאני זוכר פשוט. זה מאוד חשוב מה שאמרת עכשיו, בגלל שאני מתלונן כל הזמן שהקומפוננט העברי ביידיש לא נחקר מספיק, וזה תחום מרתק. בכיוון הדוגמה שאתה נתת, ואתה תבין אותה אולי יותר טוב מכולם, איך אומרים ביידיש בחורה יפה.
שאינה מעידלה. שאינה מעידלה. השיינה זה מילה אחת, אבל יש סינונימים, כשרוצים להגיד יש השיינה, בקומפוננט שבא מרוסית, הקרסביצה, נכון אפרים? נכון. מהקומפוננט העברי, היפה סטויר, יפת תואר, וואו. כן? אוקיי. כן? אז יש לנו כבר 3 סינונימים, כן? יש עוד אחד על בחורה יפה, הבילט, כן? תמונה, כן? ואולי יש עוד. עכשיו השאלה היא, למה צריך כל כך הרבה סינונימים לבחורה יפה? אז קודם כל, התשובה היא, כי כנראה היופי של בחורה מושך תגובה של אלה שמתארים את היופי, ולכן צריכים כמה סינונימים. אבל הם לא שווה ערך אחד לשני. כאשר אומרים עייפה סטואר, מתכוונים לבחורה שאולי יש לה יופי תנכי. אם אומרים הקרסביצה, כנראה מתכוונים לבחורה, נגיד, עם שיער אדום, לאו דווקא עם חזות יהודית, אלא יופי, לאו דווקא יהודי, אלא יופי מושך, אבל לאו דווקא יהודי. אם אומרים השיינה מיידל, כן, אז מתכוונים ליופי מתון, כן, נשתהר ונשתהין, משהו מתון. אם אומרים הבילט, מתכוונים אולי להתפעלות מיופי שהוא אולי יופי יווני, כן? זאת אומרת, הקומפוננט העברי ביידיש, כמו כל סינונים, יש לו ניואנס מסוים, שכשיחקרו כמו שצריך את הקומפוננט העברי, לא יגידו, הקומפוננט העברי זה תמיד במילים של הדת היהודית וכו'. זה נכון בצורה חלקית, אבל יש עוד כמה אספקטים, כן? של שימוש במילים עבריות בתוך יידיש, שבמשך הזמן אנחנו נראה אותם ונבליט אותם ונגיד אותם. זאת אומרת, פה אנחנו מגיעים לאיזשהו חוק שלדעתי צריך להבליט אותו כאשר מדברים על מילות, על סינונימים, כן? סינונים זה לא מילה שיכולה לבוא בכל מקרה במקום מילה אחרת. לסינונים יש גוון מסוים שמתאים למשפט מסוים, בהקשר מסוים, בגוון מסוים של משמעות. ולכן, T.S. קולריץ', המשורר, אני חושב שהוא היה אנגלי, לא אמריקאי, T.S. קולריץ' הגדיר בצורה יפה מאוד מה זה פרוזה. הוא אמר, prose are the right words in their right order. המילים הנכונות בסדר הנכון. ברגע שהוא הגדיר פרוזה כהמילים הנכונות בסדר הנכון, הוא אמר שלא כל מילה בפרוזה, בטקסט בפרוזה, יכול לבוא בכל משפט. זה צריך להיות מילה נכונה, ולא סתם מילה נכונה, אלא בסדר נכון. ואז הוא אמר, ומה זה poetry? What is poetry? Poetry, הוא אמר, לא, לגבי פרוזה הוא כנראה אמר, the words in the right order, מילים בסדר הנכון. לגבי poetry הוא אמר, the right words in the right order. שם הוא החמיר את הדיוק, והוא אמר שבשירה, המילים הנכונות בסדר הנכון. הוא הדגיש את החשיבות של הדיוק בשירה, מכיוון ששירה היא יותר דחוסה,
more condensed, ולכן הדיוק המתמטי של המילה שאתה בוחר בשירה עוד יותר דורש מהמשורר לדייק בסינונימים שהוא משתמש, במילים כאילו דומות, אבל אין, לדעתי, אין מילים דומות ב100%, ואפרים שהיה, אני מקווה שאתה מרשה לי לגלות, שהוא מורה למתמטיקה, מבין אולי יותר מה שאני אומר, למילים יש ערך מתמטי, אני לא יכול לכמת ולהגיד 20% יותר דיוק, אבל להרגשתי כמורה ללשון, אני מרגיש שלמילה יש דיוק המתקרב למתמטי, ואתה לא יכול להשתמש בכל מילה שהיא, בכל משפט שהוא. לכל מילה יש דרישות סמנטיות משלה, כשאתה מכניס אותה לקונטקסט מסוים. ואני כבר שכחתי לגבי איפה במשפט אנחנו עומדים. מה הביא אותי לדיגרסיה? Von wann ist es, סעיד? עדיין עם האס, אוקיי. כן. פובן איזה סעיד. Jewish דיגרסיה. כן, לא, זה היה לה שאלה פרגה ושאלה. זה פרגה ושאלה, זהו. כן. אז שיילה. רגע, עוד לא יצאנו מזה. אגיד לך, אנחנו ראינו בשיעור קודם, שאפילו לגבי פרגה, יש שתי רמות לפחות. בטקסט של מנדלה, בשיעור שעבר, ראינו שכמו שבשפת יידיש יש המילה פרגה, מנדלה משתמש גם בצורה מקוצרת אפרקטון. כן? שם בטקסט קודם, הוא אומר באיזשהו מקום, היית גיט אפרק. כן? הוא אפילו לא אומר היית פרק תפרגה, אלא היית גיט אפרק. זאת אומרת, הוא שואל דרך אגב, כן? in passing, כמו שהיינו אומרים באנגלית. וזה אני אומר שוב, כדי להגיד שהניואנסים בשפה צריך לשים להם לב. אפרגה זה לא אפרג, יש לזה הבדל מסוים, ואם ניתקל בזה עוד פעם, אז נעמוד על זה. אוקיי, אז מכיוון שיהודית נפלו לה משפטים קצרים, אז עוד משפט אחד. זנטירה בווייבטר? תרגום. האם אתה נשוי? אוקיי, איך את מגיעה לתרגם, וזה תרגום נכון, בווייבטר כנשוי. תנסי לנתח את זה צמוד להרכב של המילה. כי הפרפיקס בא, והמרכז של המילה זה וייב. ווייב זה אישה נשואה. וטר זה כן, בסדר, זה זכר. אבל מה עושה הבא פה? בווייבטר. אין פועל כזה, עד כמה שאני יודע, בווייבן, כן? לא. אין דבר כזה. אבל מי הפועל האפשרי התיאורטי בווייבן? זאת אומרת, לשאת אישה, או משהו כזה, הופכים את זה לתואר השם, לאדג'קטיב, אבא וייפטר. אז מה זה הבא הזה עושה לאדג'קטיב? על פי מה שדיברנו, מה הפרפיקס עושה כשמוסיפים אותו לפועל, אם זוכרים. נותן לו משמעות נוספת, מגדיל את המשמעות שלו. מגדיל זה לא מספיק. בכיוון. משנה את המשמעות. עוד פעם? משנה את המשמעות. לא, משנה זה כל פרפיקס. אז אני אגיד, אם אתם זוכרים, אם מישהו רשם, כאשר מוסיפים פרפיקס לפועל, אומרים ש, וזה אומרים ש, מכיוון שפועל זה מעשה שאדם עושה, הבא אומר שהמעשה שאדם עושה
חל על כל היחידה שעליה המעשה נופל. עכשיו, אם אתה מתחתן, du beweibst ihr, אתה הופך אותה לאשתך. היא אשתך 24/7, כמו שאומרים. בווייבן, אם היה קיים פועל כזה, שממנו נובע האדג'קטיב בווייבן, זאת אומרת, להפוך אישה על ידי חתונה לאשתך. ואני באחד השיעורים בעבר, הזכרתי שאהרון צייטלין, כן? בדומה לבווייבן, שלא קיים, הוא המציא פועל, אני לא ראיתי את זה בשום מקום אחר, במאנן. כן? איך נקנית אישה על פי ההלכה, או על פי משיכה, או על פי, איך כתוב שם בהלכה, על פי קנייה בכסף, כן? שטר, או ביאה על פי, כן. ובעילה. נכון. בעילה, על ידי המעשה הסקסואלי. במענן התכוון אהרון צייטלין לבעילה. כן? טוב. רק שנייה. כן. לא, אפרים. לא, רק רציתי להביא עוד שתי דוגמאות, שיש למשל מילה וסר, מים, אבל בווסרן זה להשקות, לשים מים על פרחים, בווסרן. בדיוק. זאת אומרת, לזרוק מים על כל היחידה שעליה זורקים מים, ומכיוון שזה חל על כל היחידה, המשמעות זה להשקות. ואותו דבר ווינן גר, בווינן זה להתיישב, to settle או משהו כזה, באיזשהו מקום, בווינן. זה אני לא בטוח, אם יש מילה כזאת בווינן, יותר אני חושב שהמשמעות, אם יש דבר כזה, זה לאכלס. לאכלס, אוקיי, הבנתי. לאכלס. עכשיו תראו, בימי קורונה, שמענו ברדיו, אולי גם אתם שמעתם, אני שמעתי את זה לכן, זה עובדה, ששמעתי ברדיו, כן? שהיו אנשים, נדמה לי שזה היה בבני ברק, אם אני טועה, שיסלח לי בני ברק, אנשים שהגיבו על חיילי צה"ל שבאו לעזור להם, להביא להם אוכל, זה היה בבני ברק שהם ירקו עליהם, אולי. או באיזשהו מקרה, הם ידעו שעל ידי יריקה, אתה בעצם גורם לו להידבק. הייתה תגובה ממישהו, כן, גסה כזאת, אבל ביידיש איך היינו אומרים, בשפיין, שפיין זה לירוק, בשפיין זה לירוק על מישהו אחר, כדי לעשות אותו ברוק. כן? אבל הדוגמה הפשוטה ביותר זה שרייבן, ואמרנו בשרייבן. בשרייבן זה לתאר, זאת אומרת, לכתוב על כל היחידה שעליה חל הסיפור, או התיאור של הדמות. הבא הזה מכיל את הפעולה על כל היחידה. לכן זייטיר הבא וייפטר, זאת אומרת, האם אתה נשוי, נובע משם. מי עוד רוצה לקרוא? אולי בלה תעזור לנו לקדם. יהודית רצתה לשאול משהו. לא, רציתי להמשיך, לא, אם יש שאלות, זה יותר חשוב. מה? אין שאלה, אין. אז עכשיו אני אשאל, למה אין לך שאלה? לא, אני אמרתי קודם להמשיך לקרוא את השאלות, לא שיש לי שאלה. אוקיי. אז מה שאמרת כאן, אני מחזק בטקסט עכשיו, תבוא סדרה של שאלות שיהודי צריך לענות עליהן כדי לצאת ידי חובה. אני חוזר על הביטוי בעברית שמנדל רמז לו עם המילה יויץ.
אז אולי בלה תמשיכי משפט. אוקיי. הות אייד קינדר? הנה עוד שאלה. הות אייד קינדר. תרגום? האם יש ליהודי ילדים? האם יש לך ילדים בעצם? לא. האם יש ליהודי ילדים? למה? כי יש כאן כאילו התייחסות ליהודי, מי ששואל את היהודי, כאילו הוא מתייחס אליו בגוף שלישי. כן, כן. עכשיו, ההתייחסות בגוף שלישי של השואל לא חייבת להיות השאלה שיהודי שואל יהודי אחר, אלא יכול להיות שמנדל אברמוביץ' כאן מתערב בניסוח ואומר, אלה שאלות ששואלים יהודי, אז ברגע שאומר ששואלים יהודי, זאת אומרת ליהודי שלישי, ואז הוא, אפילו מבלי שהוא רוצה, הוא מנסח את זה כאילו בגוף שלישי. עכשיו, אני כאן רוצה לבקש, שלי איננו, היום לא מה? לא. לא. אז את מי אני אשאל? אני רוצה שמישהו יעשה קוניוגציה של הפועל הובן קינדר. לי יש ילדים, לך יש ילדים. אנה? לי יש ילדים, לך יש ילדים. Ich habe Eden Kinder. Du לא, לא, hast, בלי. Ich hab Kinder. ich habe Kinder. Du hast Kinder. Hat Kinder. כן, מיר. Wir haben Kinder. כן, עיר. Ihr haben. לא, עיר הוט. Ihr hat Kinder. זי. Zij haben Kinder. אוקיי. הדברים האלה צריכים להיות ברורים, מפני שזה א' ב' מההתחלה, כדי שנוכל להתקדם. עוד משפט ולה? קינדר, mit was handelt es Ayid? כן. במה יהודי עוסק? לא, handelt לא עוסק. סוחר. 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 מהו הפועל לסחור, בלה? הנדלן. בדיוק. הנדלן. ולמה הנדלן זה לסחור? ראינו את זה גם בשיעור קודם. הנדל זה מסחר, ואם אתם חושבים על האנגלית, to handle, לטפל, משם זה הפך למסחר. הנדלן. זו המילה המדויקת, לנהל מסחר. אוקיי. עוד משפט בלה, כדי לקדם את העניין. והוהין הפורטס אייד. תרגום. לאן הנוסע היהודי? עוד משפט. נוח ונוח אזלכם מיני שיילס. כן. תרגום. לאן נוסע היהודי? עוד ועוד שאלות כאלה, מהסוג הזה, אזלכם. כן, אני מדגיש שוב, קודם הייתה לנו בעיה עם התרגום של המילה נוח. למילה נוח יש לפחות שני מובנים. נוח זה עוד, כן, ואנה צדקה קודם שנוח זה עוד, אבל קודם זה לא היה המשמעות נוח, אלא קודם זה היה אחרי. אז המילה נוח זה עוד, או לפי הקונטקסט, אחרי. איך אחרי? נוח מפטיר, הרט ון אויף ליהנן די טוירה. אחרי מפטיר בבית הכנסת, מפסיקים לקרוא את התורה. כן? אני לא יודע מה זה אזלכה. כאלה. כאלה, נכון. אזלכה כאלה. אזלכה. וויץ'. טאץ'. טאץ'. כן. טוב, זה היה משפטים קצרים, ולעוד משפט. האם, זה לא כל כך ברור, האם הזוי? מישהו רואה?
ווס. תקראי את ווס, קצת מחוק. ווס azoi ist schon ungenommen geworden, בכל תפוצת ישראל, זה צופרגן. סליחה? אחרי תפוצת ישראל, מה? זה צופרגן. עד פה. עכשיו תקראי את שני המשפטים ביחד, הקודם ואת זה. מה עם השיילס? נוח. המשפט הקודם, קצר. Noch und noch aselche mine Scheiles, was azoi ist schon angenommen geworden, bechol Tfutzes Israel, sei zufrieden. אוקיי, אז פה אברמוביץ', כשהוא גמר את סדרת השאלות, אז הוא אומר, נוח ונוח אזלכה שיילס, ושואלים עוד ועוד, הוא כבר לא נותן דוגמאות, ועכשיו הוא אומר, למה, כן? מה השאלות האלה עושות? Was is... Azoi ist schon angenommen. כן, אז פה, איך תתרגמי? Angenommen geworden. כן, נכון. תרגום. Was azoi... שכך נהיה... אני לא יודעת איך לתרגם אונגנומן כאן. מקובל. מקובל, אוקיי. הפועל הוא נאמן. רגע, המילה נמן זה לקחת, און נמן, דבר שאתה לוקח, און אמרנו שזה הרבה. ברגע שאתה לוקח הרבה משהו, זאת אומרת, אתה לוקח הרבה לשאול שאלות על זהותו של אדם, לוקח הרבה מקובל, כן? Es ist angenommen, מקובל לשאול סדרה של שאלות, כן? בכל תפוצת ישראל. בכל תפוצת ישראל. אז אברמוביץ' פה אומר, רבותיי, אני לא סתם שואל בשם מנדל מוכר ספרים, כל היהודים בכל העולם, בכל התפוצות, ככה מתייחסים לאדם שהם לא מכירים, שואלים אותו לא רק מה שמכם, אלא כל יתר השאלות. כן? האם אתה נשוי ויש לך ילדים, וכולי וכולי. במדינת ישראל, למשל ויקטוריה, כן, שהיא באה מסן פטרבורג, ממשפחה לא יהודייה, נורא מפריע לה. סיפרה לי שבמדינת ישראל, דבר ראשון שואלים אותה, זה מה שמה, כן? האם יש לה משפחה, מה שמה אבא, מה שמה אמא, כן? האם היא נשואה, האם יש לה ילדים, כן? היא אומרת, זה נורא מפריע לה, האינקיזיטוריות הזאת, כן? זאת אומרת, היא כמי שבא מחוץ לארץ, ורק שנתיים בארץ, חשה את איך אתם אומרים בסלנג עברי, שחופרים אצל אדם שלא מכירים, כדבר נהוג במדינת ישראל. המילה חופרים, אני התוודעתי אליה רק לפני 2-3, כן? אני לא יודע בת כמה היא בסלנג הישראלי, אבל הישראלי ברגע ששואלים אותו יותר מדי שאלות לגבי עצמו, זה כאילו עושים לו חור בנשמה. כן? אתם מכירים את הביטוי חופרים בארץ? כן. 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 ומה, אתם משתמשים במילה הזאת בארץ? או שרק... משתמשים כלפיי. כלפייך. זאת אומרת, הצעירים. כן, הצעירים, כן? לא, אבל הייתה תקופה, בדיוק לפני 50 שנה, כן. שהיה מגיע בחור הביתה, אז ההורים היו שואלים מה שם המשפחה שלו. ודאי. ממה הוא עברית. עד היום. ומה עושה אבא. ודאי. כן. עד היום. הדור הצעיר אולי לא שואל, אבל ההורים שלו שואלים לגבי חברות חדשות ודברים. עכשיו, ילדיי, כן, שהם כבר לא ילדים, הם כבר אנשים מבוגרים,
ביתי בת ה-52, ובני בן 49, הם לא ילדים, אבל הם היו מתייחסים אליי בנוסח קצת שונה, כן, לפני, כי הם כבר לא שייכים לדור הצעיר מאוד, אז ברגע שאני הייתי עונה על שאלה שלהם ביותר, עד היום, ביותר מ3 מילים, היו אומרים, אבא, אתה כבר מרצה לנו? זאת אומרת, חוסר הסבלנות והאינסטנט, כן? אתה צריך לדבר אינסטנט, אחרת אתה חופר. כן. המשפט הבא, עוד מישהו רוצה לקרוא? זה משפט שלא נגמר עוד. לא נגמר, אז בואי תגמרי את המשפט. רגע, אני קצת, הזום העיף אותי החוצה ועכשיו חזרתי. רק שנייה. אויב מנביל אפונים הובן פרלייט. עד פה. אויב מנביל אפונים הובן פרלייט. זאת אומרת, כל השאלות האלה נשאלות בגלל איזה קוד סמוי בחברה, אוי מביל אפונים הום פרלייט. איך תתרגמי את זה? אם רוצים להיראות טוב בפני אנשים. מכובד. אם רוצים להיראות מכובד. שיהיה לך פנים לעומת אנשים, שתראה מכובד בפני האנשים. פייסבוק, יש לי אסיסטנטי שקוראים לזה פוניבוך. נכון. זאת אומרת, הפסאדה שלך כלפי לייט, כלפי הבריות. אם רוצים שיהיה לך פנים פרלייט, בפני הבריות. משפט הבא. אז מן איז, בורך השם, המנץ'. זה. אז זאת אומרת, איזה פנים, איזה כבוד אתה צריך שיהיה לך מול אנשים? שאתה, ברוך השם, בן אדם. נכון. עכשיו, אתם יודעים יפה מאוד, וזה נמצא עד היום, ושוב אני אומר בדידי אב אהודה, כי אני יכול להביא את זה כדוגמה, המילה מנץ' באמריקאית, מה פירושה? לא מכירים? בן אדם. בן אדם הגון. בן אדם לפי כל הכללים. כאשר אני הגעתי לכנס על השואה ב-1984 לסן פרנסיסקו, עשינו שם כנס עם קולגים שלי מקליפורניה, והזמינו אותי לבוא לכנס מטעם אוניברסיטה בקליפורניה. הגעתי בערב למלון שכל משתתפי הכנס התאכסנו שם, והגעתי לארוחת ערב. זה קרה איתי, לכן אני מביא את זה כדוגמה, ולא הכירו אותי אלא בארוחה. הצגתי את עצמי, דיברנו, כן, על הכנס, מה שיקרה מחר וכו'. ולמחרת, אחת המרצות, כן, ממונטנה, לא יהודייה, שהוציאה דרך אגב ספר מדהים על מחנות הנאצים. היא נסעה ממחנה למחנה בגרמניה, ותיארה את המחנות, כן, איך מגיעים, ומה יש במחנה, ומה ההיסטוריה של המחנה. שמה קונילין פייג. אישה אמריקאית ממונטנה. ואני לא יודע מה אמרתי באותה ארוחה, אולי הצגתי את עצמי במה אני עוסק. בבוקר היא נתנה לי בארוחת הבוקר את הספר שלה על המחנות הנאציים,
וכתבה הקדשה, וכתבה ליחיאל שיינטוך שהוא מענטש. בשביל האמריקאית הזאת, המילה מענטש הייתה פחות או יותר, לא בדיוק, אבל מה שמנדלה התכוון. ועד היום משתמשים במילה מענטש כביטוי חיובי לבן אדם שעונה לדרישות שיש לאנושות מאיך אדם צריך להתנהג. ויכול להיות אולי שמנדלה פה משתמש במילה הזאת, הרי תרגמו את מנדלה לשפות אחרות, גם לגרמנית וגם לאנגלית, לא את ההקדמה הזאת. דרך אגב, ב-2012 יצא ספר בגרמנית על מנדלה מוכר ספרים, סיכום של כל מה שחקרו עד עכשיו על מנדלה, של מחברת ששמה סוזן קלינגנשטיין בארצות הברית, שהיא יודעת גרמנית, היא כנראה ילידת גרמניה, ספר המתמצת בצורה מאוד מסודרת את הביוגרפיה של מנדלה מוכר ספרים. אני אמרתי לה שבגרמנית זה יגיע לפחות אנשים, שעליה לתרגם את הספר לאנגלית. אני לא יודע, היא אמרה שהיא תחשוב על זה, אני לא יודע אם היא עשתה את זה, ומי שיודע גרמנית, זה יכול כיום זה הסיכום המעודכן ביותר על הביוגרפיה ויצירתו של אברמוביץ', ספר שיצא ב-2012, אם אני לא טועה. המשפט הבא. אז המנש, an Ausgeriebener. הופה, תראו, מה זאת אומרת? עכשיו אברמוביץ' מנדלה מסביר למה הוא מתכוון עם המילה מנש. an Ausgeriebener. מילולית זה משופשף. בדיוק, זה מה... אני חושבת שהכוונה למנוסה, למבין דבר... בדיוק. גם היום אנחנו אומרים אדם משושף, שהוא יודע להתנהג בחברה. והרי אנחנו עוסקים פה בשאלות בין בני אדם, בתוך בני אנשים יהודים בחברה. כן. אנויס גריבנר, הלאה. נישט קן בנק קווצ'ר. אוקיי. אז פה הוא מאמת שני סוגים של יהודים. אויס גריבנר, הפועל הוא רייבן. רייבן זה לשפשף. והכוונה היא, כמו שאת אומרת, אדם שהשתפשף בחברה. אדם שיודע להתנהל בחברה. ולעומתו, נישט ולא אדם שעליו אומרים, הבנק קווצ'ר. תרגום מילולי של בנק קווצ'ר? לוחץ על ספסל או... לוחץ ספסלים. מי לוחץ ספסלים בהיסטוריה של התרבות היהודית? יושב בבית המדרש. בחור ישיבה בבית המדרש. וככה באמת מתייחסים, כן, לבחורי ישיבה, הבנק קווצ'ר. זאת אומרת, הוא רק יודע לשבת בישיבה, ולשבת על הספסל, ללחוץ, קווצ'ן זה הרי ללחוץ, הבנק קווצ'ר. זאת אומרת, שמנדלה מוכר ספרים, אומר שיהודי של ימינו, צריך להיות יהודי, לא רק שלומד גמרא וכולי, אלא שגם יודע הוויי עולם, הוויות עולם, כן? ויודע להתנהל בחברה. אני חייב להגיד לכם שעד היום המצב הזה קיים. שוב, בדידי הווה עובדה,
אני מביא רק עובדות שאני מכיר. במשפחה שלי, אחותי, זיכרונה לברכה, התחתנה לפני כ-40 שנה עם חוזר בתשובה. והחוזר בתשובה הזה ואחותי הולידו איזה 5 ילדים. 4 בנות ובן אחד. הבן הזה, בבני ברק הם גרו, והחוזר בתשובה, כמובן, שלח את הבן הזה רק לישיבה. וחס וחלילה, שלא יהיה לו מגע עם החברה החילונית. אנחנו אומנם, אשתי ואני וילדיי, היינו באים לבקר בכל המועד של חגים, לא חס וחלילה בחג, אבל זה נגמר כאשר הילדים של אותו גיס שלי גדלו, והוא החליט כנראה שיותר הם לא יראו לא אותי, לא את ילדיי ולא את אשתי, ובכל המועד פסח אחד, אני כבר לא זוכר מתי זה היה, בשנות ה-90, באנו, אחרי שהודענו לו חודש קודם, שאנחנו באים לבקר בכל המועד פסח, ובאנו, ואחותי הרגישה מאוד לא נוח, כי הבעל שלה ידע שאנחנו באים, ולקח את הילדים ונסע איתם לא יודע לאן, כדי שהם לא יפגשו אותנו יותר, אף על פי שהיינו ביחסים של ביקורים נימוסיים במשך אולי 12 שנה. כן? אז העסק הזה קיים עד היום. הגיס הזה רצה שהבן שלו יהיה רק בנקווט שם. מה קרה? קרה שבימינו הוא יצא בשאלה, עזב את הבית, והסתבך בעניינים של יוצאים בשאלה, ולא אספר את הסיפור. אנשים טובים לקחו אותו תחת חסותו, ובסוף, למזלנו הטוב, הוא בחור מוכשר, הוא התחתן, ועובד בחברה גדולה, ומנהל מחלקה שלמה, אבל כאשר יצא בשאלה, אנחנו נתנו לו את חסותנו, ואז גילינו שאין לו מושג מה זה יד ושם, גילינו שאין לו מושג מה השואה, גילינו שאין לו מושג באנגלית. הוא היה צריך להתחיל מחדש את החינוך של לימודי ליבה שלא היו לו כבחור ישיבה. הוא היה בנקווט שם. כן? אוקיי. עוד מישהו, אפרים, אולי תקרא עוד משפט. אוקיי. Was man muss על פי Menschlichkeit der Räufe entfernen, also wie ein gut Jahr auf einem so gut Shabbos oder gut Yontev. עד פה. Und was man muss על פי Menschlichkeit der Räufe entfernen, מה שאנחנו חייבים... לא, was man muss על פי Menschlichkeit, תרגום. was man muss, מה שחייבים לפי כמו שמקובל אצל בני אדם, אצל Menschlichkeit, נכון? אנושיות. אנושיות, כן. was man muss, מה שחייבים על פי אנושיות, der Räuf entfernen. מה שחייבים לענות, אבל לא יודע מה זה der Räuf. der Räuf, קונטרקציה של אויף דר, אויף דם, מה שחייבים על פי אנושיות,
לענות על כך, על השאלות האלה, או יבדם על השאלות האלה. אתם מבינים, אני מחפש אתכם דווקא בנקודות הקטנות האלה שקשה לכם לדעת, מפני שזה יעזור לכם לארטיקולציה בהבנת המשפטים, כן? תרשמו לכם אולי פעם רשימה של הקונטרקציות. דרויף, מה היה עוד שם? דריבר, או יבדר, או יבדם, דרויף, או יבדר, או יבדם. Okay, und was man muss על פי menschlichkeit der Roif entfernen, azoi wie a gut Jahr auf einem sa gut Shabbos. זאת אומרת. azoi wie, כמו שצריך לענות. כן, entfernen כמו שצריך לענות, a gut Jahr שנה טובה, ולפי מישהו זה שבת שלום. או יום. כן, אנחנו נכנסים פה שוב לתרבות היהודית שהיא עוד קיימת בחוגים שומרי המצוות, כן? בא מישהו ואומר לך גוד שבס, אז אתה מחויב על פי מנשלכקייט, על פי אנושיות, לענות לו משהו. אז אם מישהו אומר לך גוד שבס, אתה אומר לו גוד יום. הוא אומר לך שיהיה לך שבת טובה, אתה עונה לו שיהיה לך שנה טובה. אלה פורמולות נוספים, פורמולות של אנושיות, פורמולות של נימוסים. אם מישהו אומר לך אגוד שבס, אתה עונה לו אגוד יום. ואתם תמצאו את זה בחוגים של יהודים שומרי מצוות. שיהודים בחוגים של שומרי מצוות, הם באופן אוטומטי מתורגלים לענות בניסוחים פורמולאיים. כן? אם אתה שואל אותו, למשל, ווס מחסטה, מה שלומך? הוא יענה לך, ברוך השם. זה מנדל לא אומר, זה אני אומר. כן? אתם תשמעו ברדיו, כן, הרבה פעמים, כן, שבתשובה לשאלה כללית, התשובה הכללית היא, ברוך השם. זאת אומרת, יש תשובות פורמולאיות, נוסחתיות, כן? ואנחנו פחות מורגלים, אנחנו אומרים, אלה שאנחנו לא בנק קווצ'ר, אולי למדנו גמרא, אבל אנחנו כבר למדנו להתנהג בחברה הכללית. אני חושב שאנחנו למדנו לא לענות בנוסחים. אבל גם בחברה החילונית ישנם נוהגים נוסחאיים ביחס בין אנשים. ואני מרגיש שאני בפנימיותי מתקומם נגד הנוסחתיות החילונית. למשל, ועל זה לא אוהבים אותי במשפחה המורחבת. כשאני פוגש את הגיסים שלי, אז יש אחד ששואל, וגם הבן שלי, כן? מה נשמע? מה תשובתי? כהתקוממות על הנוסחה, כי התשובה הנוסחאית היא בסדר, אני שונא את זה. אני לא אוהב את השאלות הנוסחאית. אז כששואלים אותי מה נשמע, התשובה שלי היא תמיד באיזה תחום. ואז אומרים לי, נו, תפסיק. אנחנו שואלים אותך באופן כללי מה נשמע. אז אני אומר, מה, אתה רוצה שאני אענה לך בסדר? במה אני אתן לך ובמה שאלת אותי? אתה באמת מתעניין בי או אתה סתם מדבר? טוב, אני מתנצל שאני מתוודה בפניכם על המתחים הפנים-משפחתיים, אבל אני לא סובל את זה. אוקיי. בזה אני רוצה להגיד
נוסחתיות. נוסחתיות. נוסחתיות זה לא רק מנת חלקה של החברה החרדית, או ששומרת מצוות, כן? זה גם חלקה של החברה החילונית, ואני כאדם שחותר ליחס אמיתי בין אנשים, עד כמה שאנשים יכולים לעמוד בזה, אני מתקומם נגד הנוסחה. משפט הבא. כן, זהו, יש לנו 5 דקות, אז רק נספיק משפט אחרון. אוקיי. Ich will mit der Welt nicht... oder gut יום טוב. einen so gut Shabbos oder gut יום טוב. כן, כן, נכון, זה קראתי קודם. אז כשמישהו, וכמובן שבחגים, בחברה החרדית אומרים גוט יונטב, אז אומרים הגוט יור. זה התשובה הנוסחאית. אוקיי. כן. Ich will mit der Welt nicht einreißen. Und bin... Ich will nicht, מה? לא, זהו, ich will mit der Welt nicht einreißen. אוקיי. אני לא רוצה לקרוא עם העולם, או ללכת מכות עם העולם, כנראה לריב עם העולם, כנראה, אני לא יודע מה זה einreißen. לריב עם העולם. Ich will nicht einreißen. einreißen. יש לנו רייסן, שזה לקרוע. einreißen, הפרפיקס ein, זה לקרוע קרע עמוק. לקרוע קרע עמוק זה לריב. Ich will nicht einreißen, אני לא רוצה לריב, מתאבלת. עם הרבה אנשים. עם העולם, ich will mit der Welt nicht einreißen. כן, אבל פה הוולט, העולם, הכוונה לא לכל העולם, אלא כמו שאמרתי בשיעור שעבר, ולט יש לו שני אוילם, כן? אמרנו אוילם זה גם עולם, אבל זה גם קהל. והתרגום ליידיש של עולם זה ולט, אותה אפשרות. עולם, העולם בכלל, די ולט, אבל גם זה הרבה. למשל, דו הוסט פרגס שואל לך את השני, והוא עונה, הוולט, עולם של שאלות. ולט זה גם קהל, גם הרבה. והנה זה מקבל אפילו עוד עושר. עולם, בעברית רק עולם וקהל, ביידיש גם עולם, גם קהל, גם הרבה. אני לא רוצה לריב עם העולם, עוד משפט ונגמור. Und bin bereit, auf die Dosecke alle Schälers, euch zu entfernen, kurz und gich, wie nur möglich. אוקיי. לא, kurz und gich, זהו. אוקיי. Und bin bereit. זה מעניין, המילה bereit, אני שמעתי אותה מיהודי פולני שנולד בראשית המאה. ברייט, הכוונה לגרייט. ירבי גרייט, אני מוכן. אני מוכן. אבל כן. עכשיו רגע, אנחנו צריכים לשאול את המומחית שלנו בפולנית, אנה, המילה ברייט, שמעת אותה במקום המילה גרייט? ברייט is great. מוכן, ready. מוכן. ready. אבל האם שמעת ברייט במקום גרייט? כמובן שאת לא נולדת בהתחלת המאה ה-20, אז אולי בזמנך לא שמעת את ה... לסיכום, ירבין גרייט, אומר מנדלה, אני מוכן. אוי, ודידות זה כאלי שאלות. כן, אני מוכן. וז'נה. זה משהו אחר. וז'נה. מוכן. כן, אוקיי. אני מוכן. אוי, ודידות זה כאלי שאלס, על כל השאלות האלה. כן. euch zu entfernen, kurz und gich. לענות גם מהר, כאילו, חיש מהר, kurz und gich. לא, קודם כל, קורץ בקצרה. בקצרה ומהר. ומהר. ולמה הוא מוכן לענות קצר ומהר? כדי לא לריב עם כל העולם. נכון. זאת אומרת, הוא מוכן לעשות מה שאני מוכן. בסוף. לענות מהר כדי לא להתחיל להגיד, אתם רוצים תשובה קצרה, ארוכה, אמצעית,
על איזה נושא אתם שואלים, וכולי וכולי. זאת אומרת, הוא כבר לימד אותי, מנדלה, תפסיק לריב עם העולם, ותענה להם, ותלך הלאה. אז בעצם הוא מסיים קורצונגיך, וי נור מגלך, כמו שרק אפשר. כמו שרק אפשר, וי נור מגלך. וי נור, איך שרק, נור זה פה רק, איך שרק אפשר. בעצם הוא אומר... סליחה, בגרמנית אנחנו מדברים מגלך, בעברית נישט מגלך או... לא, כן, ביידיש נישט מגלך. מגלך, כן, מגלך לא אפשר. תראו, אני מבקש, ואני אמשיך לבקש גם אם לא תעשו כלום, לשיעור הבא. היום אנחנו גומרים את השיעור ה-15. כן. לשיעור הבא, אני מבקש מי שצריך ומרגיש שיעזור לו, לחזור על 3-4 שיעורים הראשונים ביוטיוב, בשביל הדברים הבסיסיים. וגם לקרוא את הקדמת מנדלה עד כאן, לקרוא מחדש עד כאן, כדי שיהיה לנו יותר אפשרות ללכת מהר יותר. כן, זהו, יש לי גם בקשה אליכם. אני שלחתי לכם במייל לכולכם את כתובת הערוץ היוטיוב שבו הכל מופיע, אז תיכנסו בבקשה, תעשו סאבסקרייב, תתחילו לראות את כל הדברים שמופיעים שם, בסדר? שם זה יותר נוח פשוט. ויש שם גם הפניות לכל הסיפורים שקראנו, סיפורים, שירים וכן הלאה. כן. הסריקה הזאת. המילה ברייט, בין ברייט אוף די דוזיקה, זה בטעות, נכון? זה צריך להיות גרייט. לא, זה לא בטעות. אני ניסיתי להסביר לכם. אז לא הבנתי. המילה ברייט, שמעתי אותה בפי יוסף קוק, שהוא היה עיתונאי, לא אספר לכם את הסיפור. אני הייתי המזכיר שלו, הייתי כותב לו מאמרים על מכונת כתיבה. הוא היה עיתונאי, יליד סוף המאה ה-19 וראשית המאה ה-20. יהודי פולני מצ'לסטופול. מה? הוא כתב בהיינט גם. הוא כתב בהיינט, הוא כתב בכל מיני מקומות, הוא גם הוציא ספרים ביידיש, ובארץ הוא התפרנס מקצבה של ההסתדרות הציונית, הוא היה מכתיב לי מאמרים ביידיש, אני הייתי כסטודנט, בראשית שנות ה-60, הייתי מקליד אותם על הרמס קטנה בבית שלו, והוא היה שולח את המאמרים לעיתונות יידיש, הוא השתמש במילה ברייט, במקום גרייט. זאת אומרת, מילה כזאת קיימת ביידיש הפולנית, לכן שאלתי את אנה, אבל אנה ילידת, לא יודע בת כמה את, אבל ודאי לא מראשית המאה ה-20, לא מסוף המאה ה-19, אז יכול להיות שהיא כבר לא שמעה. ויוסף קוק פרסם את הדוקטורט שלו ב-1912 על אמיגרציה יהודית. כן? כן. טוב. אגב, סליחה, אני כותב אותך, לא, רק רציתי להגיד, אצל ארכבי משנת 28, זה גם יש את המילה הזאת, ברייט באמת. הנה מצאתם אצל ארכבי ברייט במובן של גרייט, מוכן. בדיוק. למה יש אצל ארכבי? כי ארכבי קרא את הקלאסיקונים, כן? הוא קרא את פרץ, את מנדלה, את שלום עליכם, כן? ואז הוא מצא אצלם כנראה את המילה. כפילולוג לא מקצועי, אני לא יודע מה קרה, איך הבית הפכה לגימל, כן? אבל, א', ב', אם פעם יתפרסם הכרך החמישי של הגרויסר ורטרבורג פון דר יידישער שפראך, שיודל מרק הכין, 4 כרכים פורסמו, אבל אני יודע שהכרך החמישי
האות ב' עד ה' די מוכן לדפוס, אני בטוח ששם אנחנו נמצא את המילה ברייט, במובן של גרייט. אנחנו חוזרים לימי ראשון ב6 וימי רביעי ב6. היום היינו כמה? 5? כן. היום אני קיבלתי מייל משלי, שיש לו איזה אירוע משפחתי, אז הוא לא יכול להגיע, אבל הוא יצטרף. אוקיי, אז אנחנו עדיין 6, ויוסף, אם הוא יצטרף בפעם השנייה, בפעם הבאה נהיה שוב 7. נכון. אני רוצה לשאול... פרופסור, אנחנו... סליחה, בלה. לא, אני רוצה לשאול את פרופסור שיינבוך על מילה שמצאתי, אז תשאלי קודם את. תשאלי, אנה. לא, זה... אני רציתי לדעת, אנחנו... יש קונטינואציה, טוב בסדר ביידיש? לא הבנתי את השאלה. שיעור ביידיש, אנחנו יש לנו קונטינואציה, נכון? בטח. תראו, ספרות יידיש, לשון יידיש, קיימת כבר כמעט 1000 שנה. אנחנו נמשיך עד שנגמור עם 1000 שנה. עד שנגיע ל-2000. אם מישהו רוצה, כן? עד שתאריך התפוגה שלי, כן, יתאים לזה סוף, כן? בסדר, אני רוצה. בלה, מה רצית לשאול? יהודית. יהודית רצתה. יש לי איזשהו משפט מספר שאני לא כל כך הבנתי אותו. אוקיי. אני לא יודעת אם זה עניין של כולם, אבל רציתי לשאול אותך. אפשר לקרוא משפט? ודאי. אני יכולה לקרוא, כן. מאיר, זה הבן אדם שעליו מדברים, מאיר עוד גפילט, אז sein Herz ist größer als gewachsen. יפה. ברור לי שהוא היה גאה במה שהוא עשה, אבל זה... לא, למה גאה? מאיר עוד גפילט. לא, לפני כן, בסיפור עצמו הוא היה מאוד נרגש מאיזשהו מעשה. רגע, איזה סיפור? על מה מדברים? איזה סיפור זה? זה מ-The Weber von Colomay. שיהודית... The Weber von Colomay. אוקיי. כן. אז את שואלת... אז מה... sein Herz ist größer als gewachsen. אוקיי. אז זה כמובן צריך להבין את זה בקונטקסט, אבל מכיוון שאת אמרת שהקונטקסט הקודם זה שהוא היה גאה, נכון? He was proud. נרגש. נרגש, excited גם. אז צריך עוד משפט. ההמשך. יש לך עוד משפט? In der Nacht ist wenig geschlafen, lang sich gedreht auf den Gelener, von einer Seite auf die andere. auf den Geleger. Geleger, כן. von einer Seite auf der andere. הסתובב במיטה מצד לצד. כן. זה בגלל שהארץ התרסרויס גווקס. התרגום המילולי, הוא הרגיש שליבו גדל לממדים גדולים יותר. עכשיו, מה המשמעות? זה תלוי מה שהיה קודם. כן. וזה לא מספיק מה שאמרת לי כדי לדעת, אבל אם את חושבת שהקונטקסט זה שהוא גאה, נרגש, כי אתם מבינים, wenn das Herz wächst aus, כאשר הלב גדל מעבר למימדים שלו, אז יש כל מיני אפשרויות. למשל, המדריך שלי בתנועת הנוער בבואנוס איירס, ייחוד הנוער החלוצי, כאשר אני נכנסתי לתנועה בגיל 15, כן? והוא היה גדול מאיתנו ב3 שנים. והוא היה כבר בן 18, והוא היה צריך
להתגייס לצבא ארגנטינה, והוא לא רצה להתגייס לצבא המצ'וקמק הזה, הוא רצה ללמוד פיזיקה באוניברסיטה. מה הוא עשה? מכיוון שהוא היה איש מדעי הטבע, הוא סיפר לנו, הוא עישן טבק, ועל ידי כך שהוא עישן טבק, sein Herz ausgewachsen. הלב שלו באופן ביוכימי גדל, והוא הלך להיבדק לגיוס, כאשר הלב גדול מהנורמלי, ואז הוא קיבל פטור מהצבא בארגנטינה. זה אחד הטריקים שהוא הפעיל, כן? אז אני לא יודע מה האויסגוואקסן שם, בטח שמאיר לא עישן טבק. אויסגוואקסן זה יכול להיות הרבה דברים לפי הקונטקסט, תלוי מה היה כתוב קודם. אבל יהודית יכולה להגיד לנו, לא? מי? אני יהודית. נו. נו. את מה? אני חושבת שהוא היה מאוד נרגש. בסדר. אני חושבת שזה משהו כמו ליבו רחב. ליבו רחב או ליבו עלץ, אבל זה קצת גבוה לי מדי. כן, אבל אני הרביתי לקשקש לכם על זה, כי דבר אחד זה המשמעות המילולית של הביטויים ביידיש, הדבר האחר זה באיזה קונטקסט הם נמצאים, ואז המשמעות נכונה, אפילו אם המילולית היא נכונה. אוקיי, תודה רבה. לי יש שאלות, כמה שאלות, אולי לאנה, אולי לאפרים, כמה דברים ממכתבים שאני מתרגמת, שזה פולנית או רוסית, אני לא יודעת. זה ייקח רגע. פרושה ברזה? בבקשה. בבקשה. עכשיו, זגת... Proszę bardzo, סליחה, בלה, בבקשה, proszę bardzo, גם מתי, למשל בחנות, who is selling, saying, בבקשה, גם proszę bardzo, בטראם, באוטובוס, בבקשה. זה בבקשה, proszę bardzo, ale... מילת נימוס כללית כזאת. כן. לא מיוס. פרושה ברזה או פרושה ברזו? נימוס. איך מבטאים את זה? פרושה ברזה. אני קראתי את זה ביידיש. זה בגלל היידיש שזה נגמר בעין, אבל בפולנית, אנה זה פרושה ברזו? נכון, proszę bardzo. אז ביידיש זה פרושה ברזה, זאת אומרת, שהופכים ליידיש גם את הפולנית. עכשיו, מה זה זגטובשיק? אני לא יודעת אפילו אם אני קוראת את זה. אולי זגוטובשיק? יש דבר כזה? בלה, אני מבקש. מעולם אל תשאלי מילה לבד. תקראי משפט. לפני רגע אמרנו, שמילה מקבלת משמעות בתוך משפט. כן, יכול להיות. מולודייץ? זה בטח משהו. מולודייץ, hero, good for you. When you say, מולודייץ. מולודייץ זה בחור חרוץ. כן, חרוץ. מולודייץ זה בחור חרוץ. אוקיי. כמו כל הכבוד? כל הכבוד, בדיוק. זה כל הכבוד. כן. אוקיי. ומה זה פסלצווה? משהו שקשה. אני לא יודע. אולי פסולסטווה? כן. אני לא יודע, צריך להסתכל קצת. פסולסטווה זה שגרירות. אוקיי, זה מתאים. יכול להיות שזה מתאים, כן. עכשיו, לגבי זגטובשיק, אני חושב שזה ממש מרוסית, זה משהו כמו מישהו מכין משהו, מכין איזשהו דבר, איזשהו מוצר, איזשהו משהו, אני לא יודע בדיוק. אבל זה ממילה גטוביץ שזה להכין. אבל מה המשפט שם? אז זהו, אין לי, אני פשוט הוצאתי מילים, אני אצטרך לחזור לזה. לא, תנו לך להוציא מילים. אז צריכה להוציא עם משפט. בסדר, למדתי, לפעם הבאה אני אכין. אוקיי. בסדר. תודה רבה. בבקשה, תודה רבה, פרופסור.
בינתיים אני לומד פולנית. כן. אני שמח לשמוע את השאלות האלה. פרופסור, יש לך best regard מפיצובסקה. פיצובסקי, אשתו. The wife of פיצובסקי, פיצובסקה. כן, והיא זוכרת אותי? לא. כן, כן, אני דיבר היום, אנחנו בפייסבוק. אוקיי. מדברים. אוקיי. כי אני לא זוכר שראיתי אותה, אני זוכר שראיתי אותו. אבל אז לא ידעתי שום דבר בפולנית, אני רק שמעתי אותו מדבר. כן. טוב, תודה רבה. תודה רבה. אז תודה להתראות. רבה לכולם. יום ביי ראשון ביי. הבא. ביי ביי, להתראות. ביי. להתראות.